תומי, ספר לאמא לאן אנחנו נוסעים. תומי, ספר לאמא לאן אנחנו נוסעים. טרקטור, סבא עופר היה מרכיב את כולם, היינו יורדים בירידה הזאת ועולים בעלייה ומגיעים עד השדה. מה אתה אומר על זה? תומי, תראה איזה עלייה עלינו. היה לך קשה? לא. הורים, קצים של דינוזאורים על הרים. ואז אולי הטינוזאור נולד ואז איזה טינוזאור טרף אותו ואז נשאר עצמות. אז אתה חושב שזה שלד של דינוזאור? עצמות של דינוזאור? כן. זה בטח הדינוזאור קטן, בייבי, דינוזאור תינוק. נשמות עצמות. נכון. זה היה דינוזאור בייבי לדעתך? דינוזאור תינוק?